שלום, דוקטור אנבלה שקד, פסיכותרפיסטית אדלריאנית, מחברת הספר לקפוץ למים, שזה דבר נורא חשוב לעשות בלב שבור, אחרי זה, כשמתיוששים. תודה שבאת. תודה שהזמנת אותי. איך גישת אדלר מתייחסת ללב שבור? לב שבור הוא פגיעה במרכז של השייכות שלנו. ושייכות היא המטרה של כל החתירה האנושית. כל מה שאנחנו רוצים בסופו של דבר, זה להרגיש שיש לנו מקום, שיש לנו ערך, שאנחנו נחוצים, שאנחנו רצויים, שהקיום שלנו משנה. שאוהבים אותנו, וזה בדיוק מה שנפגע בלב שבור, נכון? פתאום מישהו שאהב אותנו ואהבנו אותו, הפסיק לאהוב אותנו. הפסיק לאהוב אותנו ואומר לנו, או שאנחנו מפרשים את זה, את או אתה לא מספיק, לא ראוי, לא שייך. כן. אז איך מטפלים בזה בגישת אדלר? אדם מגיע עם כאב, ואנחנו איתו בכאב. הכאב הזה נובע מהאובדן, גם האובדן של הקשר, של מה שהיה בתוך הזוגיות הזאת, וגם אובדן תחושת ערך. ואז אנחנו שואלים אותו מה הוא מבקש. כי זה לא כל כך ברור ומובן מאליו שכל מי שמגיע עם לב שבור מעוניין בריפוי. יכול להיות שיש מטרות אחרות, כמו לקבל אמפתיה או לקחת זמן, ואנחנו לא קופצים ישר לתקן משהו שלא ביקשו מאיתנו לתקן בגלל שהוא נשבר. וכשאדם קצת מוכן, אז יש לנו בעצם שתי עבודות לעשות. העבודה הראשונה זה לנסות להבין מה לא עבד שם, ובמיוחד בדגש על מה בו לא אפשר לזוגיות הזאת שהוא רצה בה להימשך, לפרוח ולהתגשם לרעיון שהוא רצה. וואו, אנבלה, זה לא קצת כמו להאשים את הקורבן? זאת אומרת, לא מספיק שעזבו אותה, עכשיו בואי נבדוק מה את עשית או מה התרומה שלך, או... ואם היא באמת אהבה אותו בכל נימי נפשה, והוא לא היה בן אדם שהיא חשבה, והוא היה בן אדם הרבה פחות טוב, שעשה לה דברים לא טובים ועשה כאן בעלך. אז קודם כל, אם אנחנו לא חלק מהבעיה, אנחנו גם לא חלק מהפתרון. אז אנחנו דווקא רואים בזה משהו מאוד אופטימי. אם היה לי חלק במה שקרה שם, אני אוכל לעשות את זה יותר טוב בפעם הבאה, כולל לעשות בחירה יותר טובה. עכשיו, אם אני כואבת כי זה היה האיש שרציתי והסתבר שמשהו לא עבד, אז בואי נסתכל על הבחירה. בואי נבחן גם הבחירה. היא מאוד מאוד קריטית בסיכוי של הזוגיות הזאת. ואם בחרת מישהו שפגע בך, למשל, או אם את בוחרת באופן סדרתי אנשים שנוטשים אותך, אז יש שם כאן מטרות לא מודעות שמתערבות בבחירה הזוגית והופכות, אנחנו מתאהבים בגלל שהנפש שלנו אומרת לנו שהאדם הזה יבטיח את מה שאנחנו רוצות. רק שמה שאנחנו רוצות זה לא תמיד אהבה. יכול להיות שמה שאנחנו רוצות זה אולי לחוות איזו חוויה של כאב כדי להרגיש שייכות בדרך הזאת. איך הכאב משפיע על האפשרות לחוות, לעשות, ללכת לקראת זוגיות חדשה? התגובה של כאב לאובדן היא מאוד מאוד טבעית. יש פה פער כן. בין מה שרצינו לבין מה שקיבלנו. כן. כן. אני אפילו הייתי אומר את זה, את יודעת, סליחה, אני הייתי אפילו אומר את זה, זה טבוע לנו במוח, כן? זה טבוע לנו במוח. מי שאנחנו אוהבים אותו, אנחנו קשורים אליו בעבותות שחלק מהן זה הכאב שאנחנו מרגישים כשזה מתנתק. זאת הדרך היחידה לא להרגיש כאב זה אם זה מת קודם, נכון? אז לכאוב זה יכאב בכל מקרה, אבל איך זה משפיע ואיך, כן, איך זה... אז הכאב הזה, שהוא הבנה או ההכרה שיש פער בין מה שרציתי לבין מה ש... הייתי רוצה או רציתי שיקרה, אז גורמת לשתי אפשרויות. לכאב שהוא יותר אכזבה וצער, שהוא הכאב, נקרא לזה, הטהור של האובדן, או לכאב של בושה ופחד. שההבדל בין שני הכאבים האלה זה שהשני קשור לתחושת הערך. כן. בדיוק, התנועה שאתה עושה, שזה מוריד. מוריד אותך ועוצר אותך. בדיוק. וזה הכאב שאדלר מתאר כבלתי נסבל. אנחנו לא יכולים להיות במצב שתחושת הערך שלנו יורדת. אם אנחנו שם, זה כאילו סתמו לנו את פתחי הנשימה, וכל מה שאנחנו יכולים לעשות זה לנסות איכשהו לנשום. אנחנו לא יכולים להיות פנויים
לצמיחה, להקשבה, לאמפתיה, אנחנו רק רוצים לנשום. דרך אחת טובה להרים את עצמנו, בדרך כלל להוריד מישהו אחר, אבל היא דרך שלא מובילה בסופו של דבר לקשר ולאהבה. אנבלה, איזה שאלות אנשים שואלים את עצמם אחרי פרידה? מה לא בסדר אצלי? וזאת לא השאלה הנכונה. השאלה הנכונה... השאלה הנכונה היא מה קרה, איך זה קרה, איפה אני יכולה לעשות משהו אחר בפעם הבאה. ותגידי, אם אמרת מה לא בסדר אצלי, איך שאלה כזאת גורמת לנו להתנהג? בדרך כלל, אם אני מרגישה שאני לא מספיק טובה, אני מתחילה לפחד לקחת צ'אנס ולהיכשל, וכדי לשמור על עצמי, אני מתחילה להתנהג בעולם בזהירות, זהירות יתר, ולצמצם את תחומי הפעילות שלי למקומות שבהם מובטחת הצלחה. ולכן הפחד מכישלון הוא הגורם, הוא גורם מספר אחד לצמצום עצמי. אני מעדיפה להיות מצומצמת מאשר להיכשל. כן. זה כמובן אגיד, נורא. כן. זה נורא. וכאן אני ממש רוצה להגיד משהו שהאופן שאני מרפא אנשים מפחד מכישלון, והוא, אני עוזרת להם לפחד מהדבר האמיתי, שהוא החמצה. כשאנשים מפחדים מהחמצה, אז הם מבינים שפחד מכישלון הוא קצת משחק ילדים. מבחינתי, המטרה הכי ראויה של טיפול כזה היא שהיא תאמין בעצמה, שזה שהמערכת הזאת נכשלה, זה לא אומר שאין לה שום ערך או מסוגלות או יכולת א', להשתקם וב', ליצור מערכות חדשות, ולכן אני אעבוד קודם כל על החזרה של האומץ, encouragement, החזרה של תחושת הערך. אנחנו ננסה להבין ממקום לא שיפוטי ולא ביקורתי מה קרה שם. יש הרבה אנשים שמגיעים ואומרים, הוא פתאום קם והלך. אנשים לא פתאום קמים והולכים, זה יכול לקרות, אבל זה, אלה הם מקרים מאוד מאוד נדירים של אנשים שיש מהם איזושהי מופרעות או משבר מאוד מאוד יוצא דופן. לרוב היו סימנים שלא ראיתי או לא רציתי לראות, היו בקשות שבחרתי לא להיענות אליהן, ושוב, ללא אשמה, אחריות, התבוננות. ואם היא תבין את החלק שלה בתוך המערכת הזאת, ואם היא תבין מה היא רוצה ומה היא מבקשת, אז היא תוכל, עם שינוי וקצת הדרכה, לצאת מחוזקת ולהגיד, אין דבר שלם מלב שבור, מפני שהלב המחובר, הלב שקם מתוך השבר הזה, הוא לב עם סיפור, הוא לב עם חוויה. זה כמו המושג של וובי סאבי באומנות היפנית, שהקערה שנשברה ו... נבנתה מחדש עם חוטי זהב, היא הרבה יותר שווה מהקערה המקורית. וכבר משהו זה, יש פה יצירת אומנות. אין שלם מלב שבור. זה לא יכול להיות גם קצת קלישאה, הרי זה מה שאנחנו תמיד אומרים. זה לא יכול להיות גם קצת קלישאה? אני אספר לך סיפור. יש לי, אני לא בן אדם של חפצים, כי יש לי נטייה גם לשבור וגם לאבד. אז... interestingly enough, זה לא כזה חשוב. אבל פעם קיבלתי מתנה מחברה פסל. פסל של אישה. אישה שיושבת לה ככה, ונורא נורא אהבתי את הפסל הזה. אני עדיין אוהבת אותו בגלל שזאת אישה רגילה. אישה שנראית כמו שהיא נראית, ולא כמו שנראים היום באינסטגרם. ויום אחד הייתי בקליניקה שהיא אצלי בבית, והייתה עוזרת חדשה, ואני שומעת בום. ואני אומרת למטופלת שלי, אני רק מקווה שזה לא הפסל הזה. וכשאני יוצאת, שור אינף, האישה על הרצפה, קטועת ראש, בלי יד אחת, ואני כמובן לא אומרת כלום בגלל שיש לי מטופלת, שלא תראה אותי כמו שאני באמת, כשאני כל כך נסערת. ואז הייתי צריכה לצאת להרצאה, להרצאה שקוראים לה חיים הם מה שאנחנו עושים הם. ואני מבועסת. מהפסל שנשבר. התקשרתי בדרך לאישי עומר, ואמרתי לו, הפסל נשבר, וכשחזרתי, ואני מספרת לעצמי שחיים הם מה שאנחנו עושים הם, וחזרתי והוא כבר מנסה להדביק אותו, ואז החברה גם הדביקה אותו, והוא חזר להיות שלם, אבל עם הצלקות האלה של השבר הזה. ועכשיו אני אוהבת אותו הרבה הרבה יותר, כי הוא כבר פסל עם סיפור. כי הוא אמיתי, כן, כי הוא אמיתי.
זה אמיתי, שזה נשבר וזה חוזר, וזה היה סיפור חיינו. להתפרק ולהתחבר, שוברים את הכלים וכן משחקים. איך עוזרים למי שמתקשה לקום וליצור זוגיות נוספת? אוקיי. אז כאן אני רוצה להכניס את המושג המרכזי בתיאוריה של אדלר, שהוא ייחודי לתיאוריה הזאת, והוא המטרתיות. בגישה אדלריאנית אני לא אשאל את עצמי מדוע הוא עוד לא רוצה לצאת וליצור זוגיות, אלא אני אומר שיש לו מטרה לא ליצור זוגיות, ובשביל להגשים את המטרה הזאת, הוא יעשה כל מיני דברים, כמו למשל, להישאר מאוהב בצורה אובססיבית ונוסטלגית לאקסיט שלו, וליצור איזשהו מצב. זה לא שהוא לא מוצא אהבה בגלל שיש לו אקסיט מיתולוגית, אלא הוא שומר אקסיט כמיתולוגית כדי לא למצוא אהבה. את הזכרת את זה קודם, שלפעמים אנשים חוזרים על טעויות, חוזרים על בחירות לא נכונות. למה בעצם? איינשטיין אמר, אי שפיות זה לעשות את אותו דבר ולצפות לתוצאות שונות. ואדם ימשיך לעשות את אותו דבר, אלא אם כן יפתח מודעות, מודעות עצמית, זה מה שעושים בטיפול, וגם צורת התנהלות, התנהגות אחרת. ושני הדברים ביחד, המודעות פלוס היכולת שלי ליישם את התובנות, תביא אותי להתנהגות אחרת ולבחירות חדשות. תגידי, את היית מסכימה עם המשפט, אהבה זה כואב, אהבה זה תמיד כואב? אני חושבת שלאהוב זה להסכים להיות פגיעים. כן. להסכים להזדקק. כן. להסכים לחשף. ולכן הסיכון לפגיעה הוא גדול, והוא שווה את זה. כן. אם אנחנו יוצרים קשר עם אדם, שני אנשים סבירים יוצרים קשר, אז הם יוכלו לעבוד על הפגיעות האלה לאורך הזמן, וגם לפגוע פחות, ולרפא, להכיר, להתפתח, ולגדול לצורה הכי הכי יפה שיכולה להיות של מסירות ואהבה. צריך לזה הרבה נדיבות. כן. את יודעת, כשאנחנו אוהבים מישהו, אנחנו בעצם נותנים את את הכל, את כל מה שיש לנו, את הדברים הכי טובים שיש לנו, ואנחנו פותחים את עצמנו לפגיעה במקומות שבכל מקום אחר ביחסים שלנו, אנחנו שומרים על עצמנו טוב טוב. זה בדיוק המקום שאנחנו לא שומרים על עצמנו, נכון? כי אם נשמור, אם כל אחד שומר על עצמו, זה לא יהיה אהבה, זה יהיה שני קיפודים. ומה את חושבת על הסיכונים האלה ועל הרגע שבו מגיע, שבו הסתכנו, קפצנו, התרסקנו? המשחק הוא שוברים את הכלים וכן משחקים. זאת אומרת, זה לא רק שאנחנו פותחים את הלב ומסכימים שמישהו באמת יראה אותנו, יכיר אותנו, ואז יש אפשרות במקרים מסוימים גם להיפגע יותר. אבל צריך לזכור שהסיכון הזה שווה את הסיכוי למה שמובטח שהוא שייכות ארוכת שנים. אבל אחד הדברים שגורמים לנו להמון כאב, זה שלא מתקיימים רצונות לא סבירים שלנו. אנחנו מגיעים לזוגיות עם כאלה צרכים רגשיים שאספנו לנו לאורך החיים. מורתי דוקטור זיוית אברמסון, יש לה דימוי מדהים לזה. היא אומרת, הצרכים הרגשיים שלנו הם כמו מעיל. והמעיל הזה הוא מאוד מאוד כבד, ואנחנו מחפשים קולב לתלות עליו את המעיל שלנו. וככל שהרצונות, המשאלות והצרכים שלנו גדולים יותר, הבן או בת זוג המסכנים שלנו לא יכולים להחזיק אותם, ולפעמים הפגיעה היא לא בגלל שהשני פוגע בי בכוונה, לא בכוונה, ועושה לי משהו לא סביר, אלא בגלל שהיו לי ציפיות לא ריאליות לגבי מי הוא צריך להיות ומה הזוגיות הזאת צריכה להיות. יש אנשים שזה כל כך פוגע בהם עד שהם מאבדים תקווה ואז גם מאבדים את הסיכוי לאהבה? אני לא חושבת שאנשים מאבדים תקווה בגלל הפגיעה. אנשים מאבדים תקווה כדי לא להתמודד שוב עם המשימה. ולכן תמיד אפשר לבחור אחרת. תמיד אפשר לנסות שוב. מי שלא מעוניין לעשות את כל הדרך כדי שהפרק השני, פרק ב', יהיה אחר,
אז הוא מסדר לעצמו סידור שבתוכו הוא לא יצטרך להתמודד. וזה בעצם מה שהיית אומרת על תופעת האקס המיתולוגי? זאת אומרת שזה בעצם הגנה מפני מה שעלול לבוא ואני מפחד ממנו? כן. אז אני אשאר תקוע על האקס המיתולוגי? בדיוק. אני לא מתקדם בגלל שיש לי אקס מיתולוגי, יש לי אקס מיתולוגי כדי לא להתקדם. וכאן אני רוצה להכניס משפט מאוד מאוד חשוב. נוסטלגיה. זה דבר מאוד מתעתע. יש שיר מפורסם של משוררת ארגנטינאית, מריה אלנה וולש, שהיא אומרת, ובקצב הנוסטלגיה אנחנו רוקדים בטעות. זה לא באמת היה נפלא. זה לא באמת כמו שאנחנו זוכרים. היה קשה, היו דברים מורכבים, אבל הזיכרון עזר לנו להסתכל על זה. אנחנו נסתכל בעוד כמה שנים על התקופה הזאת ונגיד, וואו, איזה מעניין זה היה, איזה מיוחד זה היה, תראו מה עברנו. עד כמה באמת חוויות שלנו מהילדות משפיעות על היכולת שלנו להיות בזוגיות וגם על אופני ההתמודדות שלנו כשהיא נגמרת? כן. בגישה אדלריאנית אנחנו טוענים שיש השפעות עצומות על עיצוב האישיות שלנו. אבל מעל הכל, מעל הסביבה ומעל התורשה, יש את חופש הבחירה. יש את הכוח היצירתי של היחיד שהוא בוחר מה לעשות עם אותם נתונים של נסיבות או סיבות של העבר. אנשים שמעדיפים לוותר על אהבה בגלל שהם פוחדים להיפגע, הם נותנים לפחד להנהיג את החיים שלהם. ואני מעדיפה, אני מעדיפה שאהבה תכתיב את מי שאנחנו נהיה ומה שאנחנו נעשה. ואני רוצה להגיד משהו לסיום. כן, בבקשה. להגיד, תראו, בסופו של דבר, אם נסתכל אחורה, מה עדיף? שלא אהבנו? או שאהבנו וזה נגמר בלב שבור?